המציאות היא שהיום, מאוד שרבו כותב את זה, עד היום, זה הוכפל פי כמה וכמה. יש היום ניסיונות הרבה יותר גדולים משהו אי פעם. לא יהיה ניסיונות. לא צריך לפרט, כל אחד יודע את זה, גור מכפר, לא יהיו מה לראות, לא יהיו מה לשמוע. היום איפה שהולכים רק, ניסיונות, כל צד ושעה. לא אומר יש היום יותר ניסיונות, בגלל שהיום יש יותר כוח לעמוד בניסיונות. פעם, אם היו כאלה ניסיונות, לא היו להם אפשר לעמוד בניסיונות. לא בו. כל מה שעבודי מצד גילויים, אני עובד. אז אדם מוגבל. יש ניסיונות שיכול לעמוד, יש ניסיונות שלא יכול לעמוד. כל מה שהחושך יותר גדול, אז עבודי יותר מצד הלכוס. מצד הלכוס אין הגבולה. אז היום אפשר לתת ניסיונות גדולים, ואבל בגלל אפשר לעמוד בו. זה נקודה מאוד מעניינת. אז היום אפשר לעמוד בניסיונות, אם הוא ינות נחסידים של 100 שנה, כאלה ניסיונות של היום, הם לא יהיו מסוגלים לעמוד בזה. ואנחנו כן מסוגלים. למה? לא בגלל שאנחנו יותר גדולים, אנחנו יותר קטנים. בגלל ש... כי העבודה היום זה בעיקר מצד למעלה. אז היום אפשר לעמוד בניסיונות כאלה שפעם לא יהיו מסוגלים לעמוד בזה. זה מה שאומר כאן, זה חידוש גדול מאוד. יש לו אמת. דקויך שישנו בדויר ישראל ללמוד בכל הניסיונות, שלא יהיו כל כך בדויר ישראל קודמים, כל הניסיון דל יביש בנם הליגם, שניסיון גודל ביוסר. כשאודם היום בניסיון, היום אם מישהו יתחיל משהו לעשות, להתפלל, למה? הוא מיד יהיה לו בליגם. אפילו בתוך עמי. כל דבר, ברגע שאתה יותר חריק קצת ממשהו אחר, צחקים ממך. אז קושה, למה לא תהיה ירושמיים באמת, כל פשכנו ערך וכל פיתוירה. אז כל פעם יש מליגים. וזה ניסיון. איך קוראים לי בעברית? לחץ חברותי, כן? אומרים שזה הכי חזק, הלחץ חברותי. זה הלחץ הכי חזק. אדם לא רוצה שונה מכולם. כולם ככה, לא מה אתה עושה ככה, כולם עושים. ילד בהגיע מהחיידר, לא מה אתה עושה, לא מה לא. כולם עושים ככה, לא? כל ילד הוא ככה. מגיל ילד עד 120. כל אחד עושה מה ש... שכנים עושים מה ש... כולם עושים. רוב אנשים לא חושבים הרבה. אז אם כולם, זה בטבע האדם, קושה להיות שונה, זה באמת קושה. אז יש לנו מליגים, זה באמת ניסיון גדול. זה ניסיון. אבל, הרב חוזר את זה הרבה פעמים. זה כתוב בשכן אורך בסעיף א', אי אפשר לקיים את השכן אורך, זה כתבו בראש השכן אורך.